כאן בפרשה שלנו, פרשת בו, סוף הפרשה כותב אבן יסוד ביהדות. דבר שכל יהודי צריך לדעת ולחיות את זה, לקום בבוקר איתו, לישון איתו, כל היום, כל היום. כותב הרמב"ן, ואני אקרא את הלשון שלו, מן הניסים הגדולים מפורסמים, יהיה אדם מודה בניסים הנסתרים. הוא אומר, למה? כל הניסים הגדולים שהיו לעם ישראל במצרים ובכל מה שיש בעולם, מה שהיה לנו מאז ומתמיד, נותן לך להודות שכל החיים שלנו זה נס אחד גדול. ואין לאדם חלק, שאין לאדם חלק בתורת משה רבנו, עד שיאמין שכל מה שקורה אותנו, שכל דברנו, מקרנו, כולם ניסים. ואין בהם טבע ומנהגי של עולם. ראית מה הוא אומר פה? הוא אומר לך הרמב"ן דבר יסודי בעולם התורה שלנו. דע לך דבר אחד. הכל משמיים. הכל משמיים, וכל החיים שלנו זה נס אחד גדול. כשאתה לומד את זה ואתה יודע את זה, זה מרגיע אותך. אתה יודע שזה לא תלוי בי שום דבר. אני רק עושה השתדלות. אתם זוכרים את הרמב"ן בפרשת ואש, וחריצות היא שקר, הגזרה היא אמת? זה השיטה לדעת תמיד. אני עושה כהשתדלות. מה הקדוש ברוך הוא עושה? זה כבר תוצאה שלו. איפה הבעיה מתחילה? כשאדם מתחיל לפחד פחדים ולתכנין תכנונים, וזה לא מסתדר, ומה אני אעשה? רבותיי, שלמה המלך אומר, חרדת אדם ייתן מוקש, ובוטח באדוני יסוגיו. אחד הדברים שגורמים לאדם מוקשים, זה החרדות. שאדם כל הזמן מפחד. מה יקרה? איך יהיה? ואיך נסתדר? ומה נעשה? ואיך תיכנס מזכורת? ואם לא יבוא לקוחות? ואם לא עושה? אין, כל מה פחדים, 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 פחדים. אומר רבנו יונה, תדע לך, החטא הכי גדול שיכול להיות לבן אדם, שיש לו חרדות ופחדים וחושש מה שיקרה. לעומת זאת, אותו אדם שבוטח בהשם יסוגיו, יראה ישועות. ואומר החפץ חיים, הביטחון בהשם יועיל אפילו שמישהו אדם שאינו שומר תורה ומצוות. עצם הזכות שאדם בוטח בהשם גורמת לו לישוע עצמה. בוטח בהשם יסוגיו. ואיך זה קשור לרמב"ן? כי מה יגרום לי לפתוח בהשם? אחד הדברים שיגרמו לדעת שהכל משמיים והכל הקדוש ברוך הוא עושה לי לטובתי. אפילו מה שלא נראה לי, הכל לטובתי. כי אני אאמין וידע שכל דברנו ומקרנו כולם ניסים. וברגע שאני יודע שאין מקרה ואין בהם טבע ואין בהם מנהגו של העולם, אני רגוע. נסתכל על העבר שלי. תקיע על העבר של החיים שלנו. כמה דברים ניצלנו, כמה מחלות, כמה פגעים, כמה עניינים, כמה דברים שהיו נראים לנו כאסונות גדולים. זוכרים את התקופה של הקורונה? כולם פחדו וכולם חשבו ומה יהיה וזה וסוף העולם הגיע. ובסוף ישועות גדולות. אנחנו צריכים להכניס את עצמנו בלב אמונה וביטחון כזה. בצורה שאי אפשר לתאר בגודל שלה, שתתפוס את כל נפח המוח שלנו, את כל נפח של הנשמה, אמונה וביטחון בהשם, להוריד מהראש את כל הדאגות ואת כל החרדות ואת כל הפחדים, וכל זה אני אעשה לידי כך שאני אזכור. איך אני אזכור? שכל המקרים, הכל זה מהשם יתברך. אני לא עושה כלום. ברגע שאני זוכר את זה, הביטחון שלי מתמלא. כי אני יודע, אני לא תולה בי את הטעויות או את האכזבות. הוא לא סגר איתי עסקה כי לא הייתי טוב, האי לא רצה להתחתן דווקא כי זה לא היה זה. אין, הכל משמיים. אני לא רב עם שום אדם. גם אם הוא תופס את החנייה, אני לא רב איתו. לא סתם הוא שם תופס את החנייה. אני אתחיל לריב איתו כי הכל משמיים. השם יתברך עושה לי את כל הדברים האלה. החיים שלנו זה נס אחד גדול. לא, זה לא אני עשיתי. זה רק בורא עולם. וכשאדם מדבר ככה, בוטח בהשם, הוא יסוגיו. יראה את הישועות שלו. וזה צריך להתאמן, רבותיי, כל היום. כל היום לחשוב על זה. כל היום, לפעמים אנחנו חושבים שאנחנו יכולים להסתדר לבד. אני נכנס לרכב לנסוע, הרכב נוסע, הרכב מניע כי יש דלק, הרכב נוסע כי יש חשמל, אני נוסע. מה, אני יודע איך להגיע, אני יודע איך לנסוע. אנחנו יודעים כולנו, שאם השם יתברך עוזב אותנו שנייה אחת, אנחנו לא מחזיקים מעמד. הנסיעה הכי פשוטה יכולה להיגמר באכילה פשוטה של פיסטוק, של סופגניה, יכולה להיגמר במוות. לא עלינו, חס ושלום. אז דברים שהכי פשוטים יכולים להשתבש. המשימה שלנו, לזכור תמיד, שהכל משמיים ואין מקרה והכל בורא עולם עושה. ובוטח בהשם, יסוגיו.